Soccati della mano. Visto, si arringò. La cadò da volta. La sala. We'll be right back.
קהל שער מלחמה מלחמה. ומכבי תל אביב רצה קדימה עם מילי שעושה עבודה יפה באגף השמאלי, גם בהגנה וגם בהתקפה. מכין את הכדור הזה, והכדור בפנים, וזהו קלינגר. בית שאן, 3-2 בחיפה, מכבי תל אביב, אלופת המדינה.